אשדוד, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, רגע לפני שבת קודש, ואת הקהל בבית, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. כמו תמיד, פה במקום הקדוש הזה, במקום היקר הזה, היקר ערך הזה, הבית כנסת הקדוש הזה, כמה כיף, כמה שמח אני להיות כאן, בשיעור שהזמינו אותי, הצמד חמד הגרוזיני היקר והחשוב, רבי יצחק ורבי דוד, שאהבת התורה אצלהם זו אהבה שאינה תלויה בדבר. זו אהבה אמיתית. והיום אני כבר ביומיים האלה, אתמול זה היה בגבעת אולגה, במקום שבו גדלתי ונולדתי, ושם נולדו ילדיי, שם בניתי את ביתי, הקדוש ברוך הוא בנה לי. אחרי זה היה בשיעור בתל אביב מול מאות אנשים, שיעור ממש מדהים, שזה אבית ארוש הצדיקה ועוד כמה שם מהתומכים שלה והתומכות ארגנו. ועכשיו בלוד מול מאות, הרגשתי עכשיו גננת בגן. מאות אנשים. 90% מהם ילדים מגיל 9 עד גיל 19. אני שאלתם בני כמה, אתם אמרו לי 12 ומעלה, מי שאומר 9, מי שאומר 8. הרגשתי ממש סייעת בגן. אבל היה שיעור תענוג, למה זה דור העתיד? ובכל מקום שדיברתי, זה לא היה מצולם מלבד השיעור באולגה שיעלה בהמשך השבוע. כל גיל, כל מגזר, בין דתי, בין חילוני, בין חרדי, בין קרוב, בין רחוק, בין קטן, בין ילד, תינוק עם מוצץ וגם זקן, התחזקו מהשיעור הזה. מקווה שבעזרת השם גם אנחנו. קהל קדוש, יש שאלה ששואל הרד"ק, הרב ישעיהו טראני, מטראני, וגם רבותינו שואלים את משה רבנו שאלה. יש תשובה, אבל שואלים אותו שאלה. משה, אתה כתבת את צדיק בתהילים. מזמור צדיק בתהילים, פרק צדיק, משה רבנו כתב. ואתה כתבת בפסוק י' ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, אתה כתבת, משה רבנו. ואיך יכול להיות שאתה חי 120 שנה, אחד מארבע שנפטרו בגיל 120, כמוהו היו רבי יוחנן, הלל הזקן ורבי עקיבא, איך אתה אומר לי ולכל העם הזה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, גבורות 80? אז באמת מסבירים כל החכמים, זה לא שאלה בכלל. משה רבנו לא התכוון לימי שנותינו, לכמה שנים אתה חי במספר. עומר, זה שאתה חי כפרה עליך 40 שנה, 30 שנה, אבא שלך שפעם ראשונה בשיעור שזכיתי להכיר אותו, שתבח שמו לעד, אני לא יודע בין כמה אבא שלך, אבל אני יודע שבשמיים לא בטוח שהגיל שיש לו פה למטה זה הגיל שלו, למה? כי משה רבנו אומר, אתה יכול לחיות כמוני 120 שנה, אתה יכול לחיות גם 100 שנה, אתה יכול לחיות 70 שנה. אבל השאלה זה לא כמה חיית, זה מה אספת ואיך חיית בחיים שחיית. ימי האדם, הכוח שלו בעולם, זה 70 שנה, אמירוש. ואם הקדוש ברוך הוא מעל הטבע נתן לו עוד טיפה כוחות, אז תוסיף עוד 10, יאללה, נעשה איתך 80 שנה. אבל אחרי 80 שנה, מי חי? זה הכל טיפולים, רופאים, בדיקות, דקירות של מחט, מכונות, בתי אבות, זקנה, טיטולים, זה כבר לא חיים. אומר משה רבנו, מה קשה? מה השאלה שלכם? מה אתם בכלל מקשים את הקושייה עליי? ימי שנות האדם 70 שנה, זה עוד נתתי לכם מתנה. ואם בגבורות 80 שנה, זה יעני מעל הטבע, עשה הקדוש ברוך הוא הביא לכם עוד טיפה. אבל אם אתה חושב שאתה חי יותר מזה, אתה מדומיין. רק השאלה שאומר משה רבנו, תשאלו את עצמכם, כי בהמשך הפסוק, סוף הפסוק, בתהילים צדיק, י' סוף הפסוק, כתוב חי, סגש ונעופה. אומר משה רבנו, למרות ה-70-80, אל תשכחו, שהימים עוברים, גיש, ככה גז,
ונעופה. חיש גז ונעופה, טק. טק. שלומי אמר לי ביום ראשון, היה יורו. היורו, השתבח שמו, היורו, היורו, הגמר שסוף סוף נגמר. לא רצה להיגמר הגמר. ושלומי, יצאנו משיעור פה באשדוד. הוא אומר לי, אתה זוכר את רוברטו בג'ו? שלומי, מה שאלת אותי? אתה זוכר את רוברטו בג'ו? אמרתי לו, שלומי, איך אפשר לשכוח את רוברטו בג'ו? אני בתור שחקן בהפועל חדרה, השתבח שמו לעד, פחדתי לבעוט פנדל רק מהטראומה, לא להחטיא כמוהו. אני לא אשכח את הפרצוף של בג'ו אחרי שהוא החמיץ. הפסידו את הגביע של העולם. היה לו כזה, אז מכנס של פעם של כדורגל, אמיר, זה לא של היום. זה המכנס פידו הזה, מכנס טיטול. זה לא היה כמו היום מכנס של איזה, היה מכנס קצר כזה. לא אשכח את הקוקו של רוברטו בג'ו, הפרצוף למטה שלו. זה והגית בו יומם ולילה, זה היה. שנות ה-90, כן, כן. עכשיו אני הייתי בן כמה, 9, 10. אתה יודע כמה זמן עבר? 30 שנה. ושהוא אומר, אתה זוכר את רוברטו בג'ו, אני זוכר את ההחמצה כאילו זה היה לפני שבועיים וחצי. אני אומר, וואי נה, עברו 30 שנה. יעני, אני עוד שנה בן 40, אני בחצי של החיים, והם עברו לי, טאק, נעופה. אני אומר, רונן, יואי, התחלתי להיכנס למחשבות, כמעט נכנסתי לדיכאון, כמעט לקחתי כדורים, אבל אמרתי, לא, אני לא אגיע לשם, אחר כך זה, מה אני צריך את זה עכשיו? אמרתי, בואי נעברו לי החיים. 40 שנה. רבי יצחק. ואז הגעתי פתאום למחשבה, בואי נע, תחשוב שלפני 30 שנה ראיתי בג'ו מחטיא פנדל, כאילו זה היה לפני שבועיים. ואני בגיל 70, בעוד 30 שנה, אני לא יודע איפה אני אהיה, מקווה להיות, במקום שם אני נמצא פה, בכלל בדרשות, אבל אני בטוח אשאל את עצמי את השאלה הזאת. לפני 30 שנה דיברתי פה באשדוד, על 30 שנה אחורה, ואני בטוח שכמו שזה עבר לי בשנייה, גם השלושים הבאים יעברו לי במאה שניות, 10 שניות, 5 שניות, רגע. 1,000 שנים בעיניך? כיום. ימיך, ימינו, מה הם? כצל? עובר. הימים האלה עוברים מהר. המדרש אומר לעתיד לבוא, עם ישראל יראה משבת לשבת, חג עד חג, ואין ימים אלא עוברים. מה הכוונה? שאתה תגיד לעצמך, אליהו נביא זכור לטוב, שבוע טוב, לא עובר דקה. שלום עליכם, מלאכי השערת. תגיד לעצמך, אבל רבי יצחק, לפני שנייה היה שבת. לפני דקה היה שבת. עוד פעם שבת. אנשים חושבים יש פסח, 400 פעם בחיים. הוא לא יודע, יש פסח 70 פעמים, 80 פעמים. וכך, כמה, איך קוראים לאבא? עובדיה, תגיד לי. כמה פסח אתה עברת, שתהיה בריא? 55 פסחים עברת. תגיד לי את האמת, כל פסח, איך הוא עובר? כאילו לפני שבוע היה פסח? אז תכפיל את ה-55 כפול 7, תראה שאתה חי פחות, אתה מבין? כמה פסח יש? ואתה כל שנייה שבא פסח, מה אתה אומר? יאללה, כאילו שבוע שעבר היה פסח. איך הזמן עובר, רבי דוד? הזמן נעלם בשנייה. הזמן טס. ואומר, אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה הקדוש, אומר, והשאלה היא עכשיו, לא כבר על מהירות הזמן. אנחנו מבינים פה אחרי 10 דקות פתיח, שהזמן אף, טס, חיש, גז ונעופה, והזמן עובר, נגר הקטן, נעופה, חמוד, הזמן עובר, הזמן טס, זה אנחנו מבינים. עובדיה, זה הבנו. אבל הבנו שאחרי 70 שנה, אחרי החלום הזה שהתעוררנו ממנו, מה לקחנו? מה לקחנו, רבי דוד? אתה יודע, היה איזה בן אדם, כל בוקר מתעורר, אמר, טוב, שעמם לי, אני אעשה מנוי לעיתון. עשה מנוי לעיתון. כל בוקר הוא מתעורר, כבר לא משעמם, יש מה לקרוא, יש מה לדפדף. אחרי חודש שהוא מנוי, פתאום בבוקר עמוד 7, 200 שקל. שמה זה? הסתכל על המותה, אמר, טוב, זה בטח מזויף. מי ישים לי 200 שקל בעיתון? מנוי משלם 4 שקל, זה 200, מה פתאום? לקח את ה-200, הלך לצ'נג'.
בא לצ'יינג', ישב שם איזה גרוזיני, אמר לו, תראה לי את ה-200, שם אותם מכונה, אמר לו, מה זה, מה השאלה, מה קשיה? 200, אורגינל? אתה רוצה יורו, דולרי, משהו? אמר לו, לא, רק תבדוק שזה באמת אורגינל. יצא, היה מבסוט, 200 שקל, יא ביי. מתעורר ביום השני, יום אחרי, מדפדף ישר לאיזה עמוד? לעמוד השביעי. מה הוא ראה שם? כלום. 200 שקל, רבי יצחק. מה זה מזל? שתבח שמו לעד, אם הוא נרקומן, יש לו מנה, שחרית מנחה וערבית. איזה שתבח שמו לעד, מבסוט, 200 שקל. ביום השלישי הוא פותח עמוד שביעי, כבר לא מעניין את העיתון. 200 שקל, מחכה לעיתון בבוקר, 200 שקל. 200, מצטער שאין חלוקה בשבת, 200 שקל. 200 כל יום, אמירוש, 200. עובר חודש! איזה ילד. עובר חודש! פותח את העיתון עמוד שביעי! מה הוא מוצא? היית מת. 200 שקל. מבסוט, אומר זהו, חזקה, חודש שלם עבר, 200 שקל. יום אחד, אחרי כמעט חודשיים, הוא פותח את העיתון, עמוד שביעי, אין 200 שקל. מה, רבי יצחק, נפלו עיניו? טוב היה מותו מחייו. מר בר מינן, רחמנא ליצלן, דבר שאומר, ההוא בדיכאון, יצא החוצה מהפתח של הדלת, עומר, מה הוא רואה? את השכן שם עיתון על השולחן ומתיישב. והוא בא לשכן, הוא בא לשאול אותו שאלה, להגיד לו בוקר טוב, אז השכן מסתכל ואומר לו, כן, שומע לגבי העיתון. אומר לו, באתי לשאול אותך, לא, אל תשע, אני אסביר לך מה קרה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, הבן שלי בבוקר דרך על העיתון שלך, ומי נעימות שתקבל עיתון קרוע, גם אני מנוי לעיתון, החלפנו בינינו. הוא נרגע. אמר, טוב, תקשיב, אם זה ככה, זה בסדר, תביא את העיתון שלי, קח את העיתון שלך מהר. אמר לו, לא, העיתון שלך, אצלי, שלי אצלך, אבל זה אותו עיתון. אמר לו, היית מת. זה לא אותו עיתון. שלי, שהוא אומר, אבל זה אותו עיתון. אומר לו, זה לא אותו עיתון. תביא לי את העיתון, בבקשה. אומר לו, אמר לו, תקשיב, נשמה, זה שלי, תן לי את שלי בחזרה. אמר, טוב, מה הוא מתבקח? נתנו את העיתון, לקח את העיתון, פותח עמוד ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, עמוד שביעי, 200 שקל! עוברים חודשיים, שלוש, ארבע, 200 שקל! שנה! אחרי שנה, יום אחד בבוקר הוא מתעורר. הוא באהבה, 200 שקל. הוא בא לקחת את העיתון על הבוקר, הוא בא למשוך אותו, טח! נעל של מישהו על העיתון. דוחף לו את היד, הוא מסתכל ואומר לו, מחילה, אדוני, העיתון שלי, אומר, העיתון שלך כן, אבל 200 שקל בפנים שלי. אומר לו, מאיפה אתה יודע? גם לך שמים? הוא אומר לו, לא, אני שם לך כל בוקר 200. אומר לו, מה אתה? אומר, קום, תתעורר, קום. תעמוד רגע. הוא עומד, הוא אומר, תגיד, יש לי שאלה. יש בן אדם בעולם מקבל 200 שקל בבוקר בעיתון? אומר לו, לא. הוא אומר, ואתה קיבלת שנה, אתה יודע? הוא אומר לו, כן, יודע, מה זה יודע? בטח יודע. הוא אומר, ואף פעם לא שאלת את עצמך שאלה מי שם לך 200 שקל בעיתון? לא יודע, לא שהיה 200, שהיה 200, מה אני אשאל? למה לשאול? למה להעיר את המ... יש 200, נהנים מה-200. אומר, לא יודע לך, ככה זה החיים. אדם מתעורר כל בוקר, עובר את החיים, עובר עוד יום ועוד יום. השם נתן לך עיניים, נתן לך שיניים, נתן לך פה, נתן לך רגליים. ואתה שאלת את עצמך, למה נתנו לי את החיים האלה? אתה שאלת מי נתן לי את החיים האלה? אתה שאלת למה נתנו לי את זה? אתה מבין עכשיו שאם המאתיים שאלת לך, היית צריך לשאול שאלות, מי נתן לי, מי שם לי, למה שמו לי, למה מגיע לי? אתה שאלת פעם את עצמך שאלה, אני חי עוד יום. מה המתנה שזכיתי לחיות ביום הזה? למה אני חי את היום הזה? למה אני חי את היום הזה? אומרת התורה, ככה בני האדם הם מעבירים את זמנם על שטויות, על אבל, על ריק.
ולא שואלים שאלה. אני חי עוד יום. מי נתן לי אותו? למה נתנו לי אותו? כדי לעשות שטויות? כדי להעביר את הזמן לבטלה? למה קיבלתי את היום הזה? מה יצא לי מהיום הזה? אדם מתעורר בבוקר, אומר הספורנו, איך שמקיץ משנתו צריך לחשוב. למה התעוררתי ומה אני הולך לאסוף? האדם הולך לעבוד היום, למה הולך לעבוד? להביא את השקלים, נכון? האדם יוצא לאירוע, הולך שמח אנשים, נכון? לכל דבר בסופו של דבר יש את המטרה. אבל לזה שהתעוררת בבוקר, אתה מבין מה המטרה שלך? אתה מתעורר בבוקר, יש לך הקדוש ברוך הוא שם לך מתנה. שם לך את הנשמה בגוף, שם לך עיניים, שם לך אוזניים, שם לך רגליים, שם לך ידיים, שם לך פה. שם לך מוח, שם לך לחשוב, שם לך להרגיש. אתה שאל את עצמך למה הוא שם לי את זה? מה אני עושה עם זה? אדם צריך כל יום לעבוד במצב של מראה דחושבנה. למה אני מתעורר בבוקר? מה אני הולך לעשות? מה אני אקח איתי? אתה לא מבין? קהל קדוש, אם לא נתעורר להבין את זה אחרי השיעור הזה, חבל. חבל. למה חבל? כי אחרי 120 של כולנו, גברים. תגידו לי, מי היה פה לאחרונה בלוויה? ירים את היד רגע. היית בלוויה, היית בלוויה. אני יכול רגע אתכם לקחת כדוגמה שניכם? תגידו לי את האמת, הייתם בלוויה של גבר או אישה? של גבר. חמך. אני יש לי שאלה, תגידו את האמת. באמת, אני אקבל את האמת. אני אוהב את האמת. אני לא, אין לי בעיה. שמעתם פעם בהלוויה איזה רכב יפה הוא קנה? איזה בית מפואר הוא השאיר? איזה חתיך הורס? שמעתם את זה בהלוויה? שמעתם כמה נשים היו לו, היו מתות עליו? שמעתם את זה בהלוויה? שמעתם רבי יצחק באיזה הלוויה? איזה שעון רולקס היה לו? אמיתי, לא סופר קופי. שמעתם דבר כזה? אני לא אשכח שהוא היה בדובאי, הדובי. שמעתם את זה פעם בהלוויה? שמעתם? עומר, שמעת פעם? הארון שלו היה לו מלתחה, כל המלתחה, איזה מותגים. שמעתם בלוויה את זה? שמעת פעם בלוויה? אני זוכר, הוא הביא יום אחד חומר ממקסיקה. איזה חומר! אני לא אשכח, הוא היה אף, הוא היה שלושה ימים לא ישן. שמעתם את זה בלוויה של הבן אדם? שמעתם פעם בלוויה שלו? דוקטורט, פרופסור, סגאון, שמעתם בלוויה את זה פעם? מה שמעתם בלוויה? תורה, מצוות, מעשים טובים. זה מה מזכירים. אומר משה רבנו, לזה התכוונתי, כי רק את זה לוקחים. שמעתם פעם? נשים, הייתם בהלוויה של נשים פעם? יצא לכם להיות באיזה הלוויה של אמא, חברה, לא עליכם, דודה, משהו, היה לכם, הייתם בהלוויה? שמעתם פעם בלוויה של אישה? איזה יפה היית! שמעתם דבר כזה בלוויה? לא שמעתם. שמעתם פעם בלוויה? איזה מסיבות היא הייתה! המסיבות הכי חזקות באיביזה היא הייתה. שמעתם את זה בלוויה? די, שמעת רבי די, אמירו, שמעת פעם? מה, אני זוכרת, היא הייתה קונה דברים רק בזרה. שמעתם את זה בלוויה שלה? לא שמעתם. שמעתם פעם בלוויה על כל מיני קוסמטיקה שהיא עשתה? על האף שהיא עשתה את האף כמו מייקל ג'קסון, שמעת את זה בהלוויה שלה? אפפיים, זה, סנטר, פסנטר, אני יודע. שמעתם בהלוויה משהו שקשור ל... לא ש... מה שמעתם על אישה בהלוויה? אשת חיל, איזה אמא טובה, איזה אחות נאמנה, איזה אישה צדקת. איי, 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 איזה מידות היו לה, איזה בעלת חסד היא הייתה. תראו מה אתם שומעים בהלוויות. את מה שהאדם לוקח איתו אחרי 120 שהוא חי בחיים האלה. תורה, מצוות, מעשים טובים, זהו. את היתר לא לוקחים. לפעמים, בחילה, אני אומר לכם את זה, לפעמים, אני רואה אנשים בגיל 80, מטייל עם הכלב. בוא הנה, אתה עוד שנתיים, אתה בעצמך הולך להיות בתוך האדמה. מה, יש לך זמן לכלב? הוא, אתה רואה, אתה מוציא שקית מהכיס, אוסף את הצועה של הכלב, שם את זה כאילו זה שקית במבה של שוש בתוך הכיס, מבסוט. מבסוט! מה תגיד לי, אתה עוד יומיים מתגדל והתקדש שמי רבה? מה זה? אתה עוד יומיים לא פה! אתה בזבזת את הזמן שלך לבטלה? אומר הגאון מבין לדע לך בני! באגרות הגר"א הקדוש.
אומר דה לך כל כך צער, כל צער בעולם שהיה לך. הצער הכי גדול שהיה לך בעולם, הצער הכי קשה. כמו ישבתי מול ילדים יתומים מאבא. יתומים מאבא. אחריהם ישב אדם שקבר ילד, תומר אופגנג. תמר לפני כמה שנים קבר ילד בן 10 חודשים מהווירוס הקטלני, שהיה איזה מחלה שהיא... אני יושב מול אנשים, אומר הגאון מווילנה, קח את החיים שלך ותחשוב עד היום מתי הכי הרבה הצטערת, מתי נקרעת על הרצפה, בכית, אמרת, אבא, אני כבר לא מחזיק מעמד, קח אותי הנפש, תשבורה, לא יכול יותר. קח את הצער הכי גדול, לא יודע מה עברת רבי דוד, קח את הצער הכי גדול, הכי גדול. אומר הגאון מווילנה, קח את הצער הכי גדול, ואחרי 120, אתה תעלה למעלה, וישאל אותך הקדוש ברוך הוא, נו, מה עשית בשנים שהבאתי לך למטה? ויראה לך את הימים לבטלה שלך שישנת. מה זה שינה? שינה זה לא שישנת, רבי דוד. שינה זה שהיית ער, אבל כמו בשינה, לא עשת שום מצווה. אדם שיושן לא עושה מצוות. כן, אומר רבי נחמן, אם קרה לפני השינה קריאת שמע שעל המיטה, אז השינה שלו, הוא נכנס לשינה עם מצווה אחרונה. אומר רבי נחמן, ואם אתה ישנת בלילה, ככה כותב רבי נחמן בליקוטי המוהר"ן, ערך שינה באוצר היראה, תראו. ערך שינה, אומר רבי נחמן, אדם שקם בבוקר ולא עושה שום דבר שקשור למה שיקח איתו אחרי 120, למרות שהיה ער נחשב ישן. בשינה לא עושים מצוות. התעוררת, מה עשית? לא עשית כלום, סימן שעדיין ישנת למרות שהיית ער. אומר רבי נחמן, יכול להפוך אדם גם את השינה למצווה. מתי? תראה לך, יש עכשיו פה אדם יושב, סוחר סמים, סוחר סמים. ועכשיו בטלפון שלו כל הלקוחות. נו מה, הבאת לי את המנה, שלחת לי את השליח, כפרה עליך, אני... נכבה לו טלפון! טוב שנכבה לו, לא? טוב לעולם וטוב לכולם. למה? נכבה לו הטלפון. בשביל להגדיל את הטלפון ולמחור סמים, מה צריך לעשות? להדליק את הטלפון, להטעין אותו. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, שינה זה הטענה. עכשיו השאלה למה קמת, למה הטענת? בשביל לעשות רע לעולם או טוב לעולם? אם עשת רע לעולם, עדיף שתישן. אם עשת טוב, תקום. אומר רבי נחמן, יש אנשים ערים, בגדר ישנים. ויש אנשים שהם ישנים, עושים מצווה בשינה, כדי לאסוף כוח למצוות שעושים שהם מתעוררים. תבינו, יש אנשים חיים פה 107 שנים. עולים למעלה, אומר להם הקדוש ברוך הוא, הנה התינוק בן חודשיים מגיע, בוא, בוא, קושקוש, בוא, בוא. הוא לא, מה חודשיים, אבא, אני הייתי פה, אומר, 107 זה ספרו לך ביום הולדת, טומטום. אתה, יש לך בדיוק 59 יום על הכדור. איך אומר לו פה 15 שעה, פה 20 דקות, פה שעה, פה 40 דקות, פה איזה בר מצווה, פה הנחת תפילין, פה כל זה, אתה חיית 59 יום. 107, אומר לו, כן. ויהי מקץ 2 ימים. אומרת הגמרא, ויהי לשון צער. למה? הוא אומר, 2 ימים. אדם יכול להגיע בגיל 107 למעלה, ואומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה היית רק 2. כל 105 שנה שלך הלכו לבטלה. אומר הגאון מווילנה, והצער שהצטערת פה למטה, הוא פי 1,000 צער לנשמה למעלה, על מה? על איבוד הזמן. אתה תצטער אחרי 120, צער פי 1,000, לא פי 2, פי 3, פי 10, פי 100, פי 1,000. אומר הגאון מווילנה, פה למטה, אתה לא יכולת להצטער את הצער הזה, כי היית נפטר במקום, למרות הצער שהיה לך. היית, אם היה פי 2, היית נפטר במקום. תאר לך מה זה פי 1,000, על מה? על הזמן שהיה לך ובזבזת לבטלה. לא, זה שעשית עם הילדים שלך לטייל, זה לא זמן לבטלה, רבותיי, זה חינוך הילדים. זה שעכשיו היית עם אשתך באיזה מקום קדוש וטהור, הלכתם קברי צדיקים, וישבתם ביחד, ושתיתם, ואכלתם, ופרגנת לה, והרמת אותה, זה לא זמן לבטלה, רבותיי, זה זמן, זה אתה התחייבת בכתובה, זה אתה מקיים מצווה. מה, אישה חושבת, אם היא משרתת את בעלה, ועושה למענו, ומבינה אותו, ומכילה אותו, ומבשלת לו, לא, אחרי השיעור הזה, זה לא זמן לבטלה, זה זמן של מצווה. כל דקה שהיית במטבח ואמרת, אני עושה את הסעודה הזאת לבעלי, כפרה עליו.
ואני מכינה לו, ואני עכשיו הולך לנקות את הבית, וכל רגע שנקה את הבית, אני מנקה את הבית, וכל האבק שנקה, זה גם שיהיה לי נעים, זה גם כדי שיהיה לי נחמד, אבל זה בגלל שבעלי אוהב ניקיון בסדר. וכל שעה שעית וניקית זה מצווה, זה לא לבטלה. ואם בזמן הזה גם שמעת שיעור תורה, הצרף כפרה עליי, ראת, מה זה, את מלאך צבקות, את מה זה, את גדולה שבגדולות. אבל כל זמן שמתעסק בדברים שהם לצורך, והם לצורך מצווה, מצווה. אתה עכשיו היית 5 שעות עם אשתך בשיחה, הקשבת לה, אתה מבחינתך, כי אבל זה לא, לא, לא דברי, לא דברי, באמת שיתפה אותך באיזה כאב שלה, במשהו בעבודה, אין לה עם מי לדבר, אתה שמע, זה מצווה. גבר בא הביתה, אשתו מקשיבה לו, מאזינה לו, מלטפת אותו, מבינה אותו, מכילה אותו, שומע את הקושיים שלו, את הכאבים שלו, מפרגנת לו, תת לו כוח להמשיך. הכוח שמחר הוא יוצא עוד פעם לעבוד, הוא יוצא ללמד, הוא יוצא ללמוד, זה של אשתו, זה מצווה. עכשיו תחשבו מה אנחנו עושים ביום יום שהקדוש ברוך הוא כועס, שהרי את עכשיו נכנסת לאינסטגרם, איזה מצווה? מעלה תמונה בפייסבוק, איזה מצווה? הולכת לים, בהרום, זה מצווה? על כל שנייה ושנייה שלא עבדנו את השם יתברך, לא עסקנו בעבודת השם. אומר הגאון מבינה, אנחנו נצטער אחרי 120 פי אלף. מהצער הכי גדול שהצטערנו פה למטה על בזבוז הזמן. יש אנשים בוכים, הלך לי 1,000 שקל, נאבד לי 1,000 שקל. אומרת הגמרא, מי ייתן? על איבוד דמך כשם שאתה בוכה, היית בוכה על איבוד ימיך. על דמך אל תבכה, על ימיך תבכה, כי דמך חוזרים, וימיך אינם חוזרים. עובדיה, איבדנו 2,000 שקל, אפשר למצוא אותם בעוד שבוע. איבדנו 10,000 שקל, אפשר למצוא 20,000 אחרי שבועיים. אבל איבדנו יום, הוא לא חוזר. היית בן 54, היית 53. אתה לא תהיה 52, אתה תהיה 55, 6, 7, 8, 9, והספירה, כמו שנושא השיעור הזה היום, הספירה הולכת רק לאחור. ממתי? מהיום שאתה נולד. אתה לא יודע מתי תלך, עם מה תלך. לכן יהיה אדם מראה דחושבנה יעשה חשבון. מה אני הולך לעשות היום? ושנגמר היום, מה עשיתי היום? וכך יהיה כל יום ביומו. את מי שימחתי? מה עברתי? מה אספתי? עם מי התאבתי? מה לקחתי? כי רק את זה ב-120 ייקח איתו אדם לשמיים. את כל היתר לא לוקחים, את כל היתר מתביישים אם יזכירו לנו. מה עברנו בחיים? כמה אני מודה לקדוש ברוך הוא רבי יצחק על השיעור הזה? שהשיעור הזה רבי דוד, רבי אמיר, גרם לי להבין רבי דוד, כמה אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני בן תורה. כמה אני מודה לקדוש ברוך הוא שהבנתי את התכלית, למרות אחרי 26 שנה שעברו. אני מודה לקדוש ברוך הוא שיש כאלה ש-80 שנה, 90 שנה חיו. עולים למעלה אחרי 80-90 שנה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תינוק בן שבוע. אפילו לא הספיק לברית מילה. בוא, בוא, בוא. ואני מודה לקדוש ברוך הוא, אני מודה לקדוש ברוך הוא, שבגיל 26, לפני 12-13, החזיר אותי בתשובה, שקיבל אותי בחזרה אליו. לא יודע מה עשיתי בחיים, זה זכות של אבא ואמא שלי הטובים. ואני אומר לכם את האמת, אני כל כך מודה לקדוש ברוך הוא, שגם אני עייף בלילה. גם עובדיה, גם עומר, יש לזה, זה, זכיתי להכיר אותם, זה אנשים מיוחדים. ופעם ראשונה שאני, בשיעור שלי, אבל הבן של עובדיה הגדול אלעד זה כמו אח בשבילי, זה ילד שאני מאוד, בחור שאני מאוד אוהב. אני מסתכל עליכם, עליי, על כולנו. עובדיה, אני אומר, בסופו של יום כולנו עייפים, כולנו נרדמים, כולנו נטענים כדי לקום בבוקר, במתן. ואני אומר, רבי יצחק, איך אני מודה לקדוש ברוך הוא, שגם אתה עייף, גם אני עייף, גם הוא עייף, גם הוא עייף. רק השאלה ממה התעייפנו. אני מסתכל לקדוש ברוך הוא, אומר, רבא, תודה, שאני עייף מלימוד תורה. אני עייף, הגמרא אומרת, יצר הרע נותן כוח, יצר הטוב מחליש את הכוח. האדם ילך לעבוד באיזה מקום של השם ירחם, לא מפרים לו, יש לו כוח לעשות עבירה, לעשות מצווה תמיד עייפים. אנחנו יודעים על רבי יוחנן וריש לקיש, בקפץ היה לו כוח לעבירה, בא לקפוץ בחזרה אחרי שקיבל תשובה, כבר אין תש כוחו. ואני אומר, גם אני עייף, רבי יצחק. אני נהג מונית עושה 400 קילומטר, גם אני עושה 400 קילומטר ביום. נהג מונית מדבר עם אנשים, גם אני מדבר עם אנשים. רק האור לא יודע מה הוא מדבר איתם ולא הוא נוסע. אני יודע עליי נוסע מה אני מדבר. אני שמח שגם אני עייף. אבל העייפות שלי היא אחרי שלמדתי, לימדתי, ישבתי, עזרתי,
יעצתי, הקשבתי, הייתי, נתתי כוח, אוזן קשבת, יד, אך, גם אני עייף, גם הוא עייף. אבל לשנינו השכר שונה. אני לא אצטער על השבע וחצי שנים האחרונות שלי. קשה לטוס פעם בחודש, פעם בחודשיים. קשה הטיסה של 16 שעות, ועוד בדיקות, וזה, והיום זה בדיקת קורונה שאתה נוחת, וזה, ומדוניה, ואללה, ומה לא. ואתה אומר לעצמך, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה את זה? בשביל מה? בשביל לנסוע לאוקראינה, להשתתח על קברי צדיקות באודסה? בשביל מה אתה עושה את זה? לא, אתה בשביל להזכות את עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, הוא טס ואתה טס, רק הוא יצטער לך 120. אתה לא תצטער. אומר הרבי מגור, אומר אין בעל מוסר יותר גדול ממי? מהשעון. השעון זה המוסר הכי גדול. תסתכל על השעה, איך היא כל פעם מתקדמת. וגם שהיא עוצרת, היא אף פעם לא הולכת אחורה. רק קדימה. יש לי שאלה אליכם, איזה שאלה, איזה חידוש זה. אני אפנה מחילה גברים שלא יהיה פה הדרת נשים. נשים, יש לי שאלה, למי יש פה ממכן לוח שנה חילוני? מה זה חילוני? ביטוח שנה של כלל, ידיעות אחרונות, בית דפוס. למי יש פה לוח שנה חילוני בבית? תרימו, תרימו, יש, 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 יש כזה? אין, כולכם חרדיות מבית? יש לך לוח שנה חילוני? יש לך לוח שנה חילוני? לכולם לא יודע, לא יודע. אני, יש לי לוח, לא יודע. לוח שנה שהוא... ביטוח כלל ישיר, ישיר ראשון, ישיר אחרון. אני יודע של איזה... הייעוץ לי, גוץ לי, אני לא יודע. בלי לוח שנה, לא חרדי. יש לך? יש לי שאלה אחת קטנה אלייך. עבר שבוע בלוח שנה, מה את עושה עם הלוח שנה? הרי עבר שבוע, מה עושים עם הלוח שנה? תולשים דף. מה את עושה עם הדף הזה? לפח. למי יש פה לוח שנה של כולל, ישיבה? תלמוד תורני, לך יש? יש לך? לא קורא. למה? מה, יש לך שם סיפורי צדיקים, פסוקים יפים, לא יש לך שם ימי הילולות, שבת, רבנו תם. מה, מה אתה עושה אחרי שבוע בלוח? דפדף אותו אחורה. נו, ונגמר הדפדוף אחורה, מה אתה עושה איתו? לגניזה. אומר הקדוש ברוך הוא, שבוע של אדם רחוק, בלי תורה ומצוות, עובר השבוע בלוח שנה, אתה זורק. אבל שבוע של תורה, לוח שנה של תורה אחרי שבוע אתה גונז. למה? שאתה מעביר שבוע בקדושה, זה שלך. שאתה מעביר שבוע בתרומה, ברחוק, אתה לוקח, זורק. הלך השבוע, לא מחשבה, לפח. כן, אבל אין שם צורך לגניזה, אין כלום. מה יש שם? כניסת שבת, יציאת שבת, לפי ידיעות אחרונות, לפי נפתלי בנט, פינוקיו. עבדה, נפתלי בנט ופינוקיו עשו תחרות מי שקרן יותר גדול. אחרי 10 שעות בכה בנט, אומר, בכה נה פינוקיו. אומר פינוקיו, שמע, את בנט הזה אי אפשר לנצח. כזה שקרן לא ראינו. מה זה, מה זה? שבוע עובר בקלנדר. שבוע. שבוע של אדם רחוק עובר, זורק. שבוע של אדם קרוב, עם הילולות, ימים טובים. פה זה, פה קריאה של זה, פה צום זה, פה זה. שבוע כזה עובר, אתה לוקח, אתה גונז, זה שלך. זה הבדל בלוח שנה. אמרה תורה, וככה אומר הרב מפרמישלן. אומר הרב מפרמישלן, ויהי מקץ 2 ימים. אומר, דע לך, זה צער לאדם. בא בגיל 110. עולה לשמיים בגיל 110. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה עשית? חיית רק 2 מהם. רק 2. מאיפה לומדים? ואברהם זקן בימים. מה זה זקן בימים? שכל הימים של אברהם אבינו היו שלמים. לכן אחרי 120 הוא נפטר זקן. בגיל של מה שהיה למטה הוא גם היה למעלה. למה? כי הוא לא בזבז שנייה אחת לבטלה. כל החיים שלו היה תורה, מצוות, חסדים, מידות ומעשים טובים. איך מגיעים לימים מלאים? בואו תשמעו מה כותב ספר מוצא שלל רב.
ככה כותב ספר שלל רב. אומר ומוצא אני חייו של האדם מחולקים לשלוש. אתם יודעים, גם בעבודה היום, אנשים נורמליים עובדים 8 שעות. תמיד מחלקים את זה בעבודה, ככה כותב הבן איש חי. שליש, שליש, שליש. גם המשנה, עבודה, מתחסדים, מצוות, שליש, שהכל שליש. הבן איש חי אומר, 8 שעות לנוח, 8 שעות עבודה, 8 שעות תורה, הכל שלישים, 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 שליש, שליש, כל דבר שליש. ככה, 24, חלק 3, 8. אומר הספר הקדוש בעל המוצא שלל רב אומר, וכך היו חייו של אברהם אבינו. הוא אומר, דע לך, גם היום הוא כמו החיים. בוקר זה תחילתו של ילד, תינוק. ואז הוא נהיה נער, מתבגר, ואז מגיע הצהריים. צהריים זה כבר הוא מתבגר, נהיה מבוגר, ומזדקן, ואז מגיע הלילה. ובלילה הוא כבר זקן ונפטר, כמו השקיע. ככה אומר חייו האדם. מתחלק לשלוש דשים, בוקר, צהריים וערב. אומרת הגמרא, ומי היה חי ככה? בואו, תשמעו איזה חידוש. אתמול היה איתי בשיעור ראש הכולל, הבעלים של הבית כנסת, מי שהבית כנסת שלו והוא דורש שם, הרב רחמים דרעי, איש באמת ככה, באמת מתוק ככה. ואני באתי ודרשתי את זה אתמול ואמרתי דבר יפה מאוד. תראו מה כתוב על אברהם אבינו. וישכם אברהם בבוקר. נכון? כתוב, אברהם השכים בבוקר. מה הכוונה? אברהם מגיל קטן התעורר להיות בתשובה. מגיל קטן חזר בתשובה. מגיל קטן עבד השם. אחר כך מה כתוב? ויחבוש את חמורו. מה עשה אברהם? מיד שהתבגר מה הוא הבין? החומר מתחיל לעניין מה עשה? ויחבוש את חמורו. כמו חבוש בית האסורים, לקח את החומר, קשר אותו, עזק אותו, אסר אותו. מה עשה אברהם? את כל הגשמיות ביטל. למה? תשלוט על החומר, שלא ישלוט עליך. ומה כתוב בסוף? ויקח את שני נעריו עמו. מה הכוונה? ויקח את שני נעריו. מה זה שני נעריו? את שני הימים האלה של הבוקר והצהריים. ייקח את הישכם ויקח ויחבוש. אומר אברהם מה עשה? ויקח את שני נעריו עמו. בזכות שני אלה של ההתחלות, הוא לקח את כל ההתחלות והאמצע לסוף איתו. זה עשה אברהם. וישכם אברהם בבוקר. מגיל קטן תורה לתשובה. ויחבוש את חמורו. והוא הבין מהר שהתשובה אומרת, כדי לא ליפול, עזוב את החומר. עזוב את החומר, כי החומר גומר. החומר יגמור אותך. אדם היום אוכל מנה, מחר רוצה 2. היום אכל טעים, מחר רוצה פעמיים. היום שתה כוס, מחר רוצה פעמיים. היום לקח מנה קטנה, מחר רוצה פעמיים. תמיד הוא רוצה יותר בחומר. מה עשה אברהם? אמר לו, אני רוצה יותר בגשם, אני רוצה יותר ברוח. אני קושר את החומר, בטל את החומר, לא ליפול לחומר, וככה אני אלך עד הזקנה. ובסוף כתוב, ויקח את שני נעריו עמו, לקח את שני הדברים האלה, את התשובה ואת הקשירה ואת הביטול ואת הרוח, ועם זה הוא הלך. תראה, רבי דוד, אנשים פעמים עושים דברים, אתה אומר, מה? יש לי איזה בחור, טס כל חודש לאוקראינה. כל חודש לאוקראינה, רבי יצחק. כל חודש... כל חודש... לאודסה. מצלם, חבר של שלומי. מצלם, התמונה האחרונה שהוא... העלה תמונה מאיזה מסיבה שם, והוא, מה זה, השתבח שמו לעד, מה זה, שותה, מתנפח, גם ככה שיהיה בריא או עבוב, השתבח הבורא, מה זה, והוא כותב איזה תענוג, ואיזה כיף, השבוע, נו, השבוע הזה עבר. השבוע הזה, הוסיף לו משהו? במשקל. במשקל, וגם במשקל של העבירות. השבוע הזה יטיב איתו רבי דוד? הבחורות שהוא היה איתם, ומה שהוא עשה, והזר על בטלה, והנידות, והגויות, והסטרחה, וכל וזה, והמשחקים שהוא שיחק, ומה שהוא עשה, ומה שהוא ראה, ומה שהוא שמע, ומה שהוא נגע, וכל השבוע הזה, זה ילך אחריו, זה יכבד אותו, זה יטיב איתו במיטה שלו, בהספד שלו, בהלוויה שלו, בשיבה שלו, יטיב איתו? לא. למה עשית את זה? אתה יודע כמה הוא הצטער לו על שבוע, על 7 מאיות השנייה שהוא נסע? פי 1,000 צער ממה שהוא חווה פה למטה, באיזה בגידה שבגדו בו, או שעזבו אותו, או בלא יודע מה שקרה לו, פי 1,000 מזה הוא יצטער על השנייה הזאת שהוא נסע לבטלה. יש גמרא בפסחים ככה, איך אני רוצה שנלמד אותה אולי, איזה לילה שלם ביחד, איזה גמרא זו. יש גמרא בפסחים קוף י' ג', איי איזה גמרא. שם כתוב 3 הקדוש ברוך הוא, עבן,
שלושה, הקדוש ברוך הוא סונן. איי, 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 איזה גמרה זו, רבי יצחק. אני אתן לכם דקה מהגמרה, איזה טעימה זו. אומרת הגמרה, מי זה הקדוש ברוך הוא סונה אותו? דל ומתגאה. הקדוש ברוך הוא סונה אותו. עשיר וקמצן. הקדוש ברוך הוא סונה אותו. זקן ומנאף. הקדוש ברוך הוא סונה אותו. אומרת הגמרה, למה? איי, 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 איזה גמרה, איזה גמרה. שווה להיוולד לשמוע אותה, לקרוא את הגמרה הזו. אומרת הגמרה, דל, מה זה דל? יש דל במוח, יש דל בממון. יש עני בשכל, טיפש. אתה אומר לו ארבע ועוד ארבע, אומר לך שש. אתה אומר, טוב, תגיד לי, מה אתה אומר? אני אלך שם. אומר, לא יודע, לא יודע, פגר. זה דל במוח. זה אתה, תגיד לי. אתה אומר לו, תראה, הבאתי לך אתמול 400, היום 200, אני מחר אשלים לך את ה-400 לאלפייה. אומר לך, איך, אתה צריך להביא לי 700? איזה שווה, תגיד, אתה צריך קסיו, אתה חייב מחשבון מהלך. יש דל במוח, יש אדם, אתה אומר לו, בוא, תחזור בתשובה. אומר לך, לא, מה, תן לחיות חיים פעם אחת, פגר. פגר, תחיה, תמות, מה אני אגיד לך? ויש דל בכסף, אין לו שקלים. רוצה לקנות, לא יכול. רוצה לעשות, לא יכול. הולך עובד, לא מספיק, לא דל. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא שונא אותו, למה? כי לא שהוא רק דל, הוא גם מתגאה. במה אתה מתגאה? לא תלמיד חכם, לא חכם, אין לך תורה, אין לך מצוות, אין לך שקלים, אין לך הישגים, אתה לא איזה עשיר, אתה כלום, במה אתה מתגאה? במה אתה מתגאה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני שונא אותך. כי אתה מתגאה במה שאין לך לתגאות. אני שונא גאוותנים בלי קשר. מילא זה יש לו על מה להתגאות. אתה יודע מה, אני אעשה איתו חשבון, אתה אין לך, מה אתה מתגאה? השני עשיר ומכחש, מה זה? קמצן. אומרת הגמרא, למה? נתתי לך כסף. שקל אין להם. תן להם. עזרתי לך כדי שתעזור להם. למה אתה מתקמצן? תתרום. לא, יש כאלה במלחמה, למה שנתרום? למה שניתן? תן, לך לרב ההוא, תעזור לו, תן לזה, תעזור לו, לך תהיה שותף ותעזור לו. למה, מה, הוא היה שותף שלי שעשיתי את השקלים שלי? מה, הוא עזר לי? הוא ייעץ לי? מה, הוא קנה לי? מה, באלה ידיים בניתי, יורם גאוני עלי, לא יודע. לא, אומר לך, מה, לא הבנתי, מה, שאני צריך עזרה או שירים אותי, הוא הרים אותי? לא מרים אותו. מה, שאני מזה, מה פתאום, מה זה שלי ואני אשאיר לעצמי והכל לי, כמו השמות של החטיפים, כיף לי, ביס לי, הכל לי, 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 עד שהוא מגיע לי, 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 לא משנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שונא אותו. למה? הוא חושב שהוא עשה הכל. הוא חושב זה הכל, לא, הוא לא מבין שנתתי לו כדי שיזכה אחרים. מתקמצן ויש לו. אומרת הגמרא, ויש אחד שהקדוש ברוך הוא שונא יותר מכולם, יותר מהשתיים האלה, זקן מנאף. אומרת הגמרא, למה כתוב זקן מנאף? אומרת, שמע מה כתוב, לא בוגר, לא בחור, לא מבוגר, לא ילד מנאף, זקן מנאף. אומרת הגמרא, זקן! זקן זה כבר אחרי גיל 80. כוח לעבירות כבר אין לו. כוח להיות עם נשים הוא כבר אין לו. לעשות דברים כבר אין לו. כוחות אין לו. אבל רצון. ועדיין לדבר על מי הייתי. מה עשיתי? יש לו. הוא לא מבין שבגיל של הזקנה זו הזדמנות אחרונה לחזור בתשובה. ועדיין הוא מנאף. אני ישבתי במוסקבה עם דוד שלי, של אבא שלי, שוריק, אח של סבתא שזכרונה לברכה, הייתה לי סבתא הכי טובה בעולם. הכי טובה בעולם. יש לה אח, שוריק. גר במוסקבה. ישבתי אני, הוא בחור ארמני ועוד בחור איראני, פרסי, גוי. ישבנו במסעדת ירושלים, קומה חמישית במוסקבה, בלב מוסקבה, בלשאי הברוני, אני חושב שם, זה בית כנסת. לא אשכח את זה בחיים שלי. ישבתי, דוד שלי כבר בן 80, והחבר שלו המבוגר בן 85. והבחור ב-85, הארמני, מסתכל עליי, בז לי. לא אשכח את זה בחיים, זה היה לפני 2018, זה היה לפני... לא, לא, מתי היינו שם ששוריק ישב איתנו, שלומי? עם החבר'ה שלו המבוגרים האלה. ארבע שנים, איזה מסעדה, שלומי. אתה תגיד מה שאתה לא תגיד, במסעדה הזאת יש שלושה סוגי מאכל, גרוזיני, בוכרי וקפקזי. הכל טעים.
זה המסעדה הכי טעימה שאי פעם... שלומי, אמת? שלומי הבא למוסקר רק של המסעדה הזו. אך, אך, אני התחלתי להיות רעב ואסור לאכול בשר היום. לא אשכח את זה. הוא קיבל עליו באותו זמן, הוא קיבל, אתה זוכר? תלית? יש את זה מצולם, לא? יש את זה מצולם, הוא קיבל תלית, צעד, כן. אני יושב איתו ועם שתי החברים שלו המבוגרים. יושב איתי הבחור הארמני. עובדיה, אתה חייב, תראה מה זה זקן מנהף. אומר לי ברוסית, טיבן, נשאר, אתה לא, לא, לא חרם עליך? אומר, טיבן, אתה נדה, תקוי אומני, תקוי. אומר, אתה צריך את זה כזה חכם, תקוי קרשב, תקוי, תקוי, זה יפה, אני כיפה. אומר לי, כזה יפה, כזה מתוק, כזה, תראה איך אתה, איזה עיניים, איזה, אומר, אחד כמוך פה במוסקבה, איזה זה, אומר, כי אתה, אתה, אם אתה עכשיו גר פה במוסקבה, אתה כמוני. אמרתי לו, מה הכוונה? כאילו, שטויטר כגדי, מה זה כמוך? הוא אומר, אני בגיל שלך, ממיטה למיטה, מחדר לחדר, ממלון למלון, ממדלניה למדלניה. יעני, מדוגמנית לדוגמנית. אני בגיל שלך, אומר לך, אני עד היום חי. זקן מנהף. אחד, עדה סיבון, יש לי דיניה כיף הווי. עד היום אני עושה כיף. עכשיו אני מסתכל עליו, אני נשבע לכם, שוקולד של עלית מקופלת, לא מקופלת כמוהו. ראיתם מקופלת של עלית? ראיתם? ראיתם המקופלת? ראית כמה כפל... הוא מקופל פי עשר, מוהב אחד היום אני נהנה. אומרת הגמרא, זה זקן מנהף. עד היום הוא אומר, מה עשיתי, איך עשיתי, איפה הייתי, מה עשיתי. נסעתי, לא אשכח, נסעתי עם איזה בחור שפתח שם איזשהו, איזה מקום, יש שם, יש שם כאלה קניונים גדולים. נסעתי עם איזה בחור במייבח, בן אדם בן 79-78. הוא אומר לך, דזה, כשאני הייתי בא, אני הייתי צעיר, אני עד עכשיו, אני מתות עליי, אומר לי. עד עכשיו נופלות לי לרגליים שלי, נופלות! בן אדם בן, אין לו, תקשיב טוב, זה בלילה, בלי שיניים תותבות. יש לו שתי שערות בפוני. כלום, הבן אדם נפול. הבן אדם יש לו קעקוע על הכתף, זה כבר לא קעקוע, זה תלת ממד מרוב שנמרח. והוא אומר לך, עד היום נופלות בשביל... אומרת הגמרא, זקן מנהף. אתה כבר בגיל של להצטער, לחזור בתשובה, להבין. תראה כמה הזדמנות, גם עכשיו במוות שלך אתה לא מצטער. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שונא אותך. שואלת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, כי בטבע שלנו, אדם עני, אדם שאין לו, צריך להיות הנפתן. אין לך, שתוק. אין לך, תתחבא. אין לך, תתבייש, אתה לא מבין, אל דבר, אין לך, שם, אתה עוד מתגאה, אתה הופך את היוצרות. עשיר, יש לך, תן, הביאו לך, תביא לאחרים, תעזרו לך, תעזור. אתה אומר זה שלי, הפוך מהיוצרות. וזקן אומר את הגמרא, אתה כבר תש כוח, אין לך כבר את הכוח הזה, אתה כבר גמור, תצטער. אתה עדיין נואף. אומרת הגמרא, מכנה משותף לשלושת אלה שהשם שונא, שפספסו את מהות החיים. אם השם שם אותך עני, זה כדי שתבטל את הגאווה, כי אין לך על מה. ואם השם שם אותך עשיר, זה כדי שתעזור לאחרים, כי יש לך מאיפה. ואם השם נתן לך להגיע לגיל זקנה ולא לקח אותך צעיר, זה כדי שתחזור בתשובה ותצטער על מה שעשית. ואתה לא מצטער. את זה השם הכי שונא. אתם חושבים, משה רבנו לא ידע ימי שנותינו 70-80. אתם יודעים משרד הבריאות מה פרסם? מה הגיל שאנשים נפטרים בו בארץ? גברים באיזה גיל נפטרים בממוצע, אתם יודעים? משרד הבריאות, לא רונן. גיל הממוצע של גברים שנפטרים, גברים, זה בגיל 78. נשים, טוב, זה לא חדש שנשים קוברות גברים ואז מתות. מה הגיל של הנשים? 81. מה הממוצע? 80. 70! 80. את זה משה רבנו ידע. 40 שלי יבואו בצ'יק. מה יהיה עוד 40? מה לקחתי? לאן אתה הולך? לאן אתה נוסע? לאן אתה נוסע? לאן אתה הולך? מה אתה תיקח, רבי יצחק? רבי דוד, מה תיקח? אתה יודע מה תיקח? את השיעורי תורה. את העזרה לזיכוי הרבים, את התמיכה במה שאתה עושה. ילדה עכשיו פה יושבת אחרי השיעור ואומרת, זהו, אני יותר לא מבזבזת זמן לבטלה.
אין יותר אינסטגרם, אין יותר פייסבוק, אין יותר לשבת בטלפון סתם, אין יותר לעלות סטורי, אין יותר. אני כל דקה, אני בדקה שיש לי, אני, תקשיבו, אני בי נשבעתי. אם אני אומר לכולם פה בקהל, רחוקים, קרובים, חרדים, דתיים, חילונים, אתאיסטים, אני אומר לכם, יש לכם שבוע לחיות. בי נשבעתי, שבוע לחיות. אני מבטיח לכם, אני נשבע לכם, כולכם אומרים לי פה, שבשבוע הזה כולכם עושים תשובה. אם אני מבקש לך שבוע לחיות, עוד שבוע אתה לא כאן, מה אתה עושה בשבוע? תראה את כולם, תשובה, מעשים טובים, זכות, מהר, מהר, להספיק. מי אמר לך שנשאר לך עוד שבוע? אולי נשאר לך פחות. אני לפני 3-4 שנים, לא אשכח את הטראומה הזאת, בכביש החוף נסעתי, רכב נסע לפניי, פתאום נוסע לאט, לאט, 50, 40, 30, נעצר. לא אשכח איזה, אני עוצר לידו, אני רואה אדם פרקס בכביש, קיבל דום לב, מת. לפני זה 4 שנים. אני הזמנתי אמבולנס, זה היה כביש החוף, עברתי את וינגט. בפנייה השמאלה לכיוון נתניה, גשר ימינה לאיקאה, עוד טיפה ממשיך, לפני הירידה שיש שם תמיד שוטר, יש את המחשמה, מלשין עם המצלמה, רגע לפני נפל. הלך הבן אדם, הוא ידע שהוא ייפול? מי יודע מתי יבוא היום שלי? למה שאני אצטער? עכשיו אני אעשה תשובה, אני צריך לעשות תשובה אבא, אני מצטער על הזמן שבזבזתי לבטלה, קודם כל, כדי לא להצטער. שתיים, אבא, מה עכשיו שאני אעשה תשובה על זה שבזבזתי זמן לבטלה? אבא, אני יודע, כל השנים אני בזבזתי לבטלה, אבא, אני יודע שלא אספתי כלום. אבל אבא, מעכשיו אני רוצה לאסוף דברים מחדש. אבא, אני רוצה לבוא אליך מלא, שלם, לא ריק, לא כלום. אני רוצה לבוא אליך, אבא, נקי, טהור וזקן. אתה יכול להיות בן 70, אבל זקן בא בימים. יש אנשים חושבים, הזמן לא נגמר. מה אתם חושבים? סתם הקדוש ברוך הוא נתן את שלמה מלך בעולם. מה כתב שלמה בקהלת זין בית? לסיום, שנבין את השיעור. למה הוא כתב את קהלת זין בית? מה הוא כתב? תובו אל בית האבל, מי אל בית משתה? כי זה סוף כל האדם, והחי תהנה ליבו. רבי דוד, מה אתה חושב? שלמה המלך לא יודע מה הוא כתב? מה הוא כתב לי ולך? לכולם. טוב בו לבית האבל. אתה יודע מה זה בית האבל? כולם חושבים בית האבל זה שיבה, אבלות. לא! אומר שלמה המלך, אבל זה כל מקום שיש בו כאב. והמקום הכי כואב להיות בו זה בית כנסת. ככה אומר שלמה המלך. מדרש קהלת. אומר, בית האבל זה בית כנסת. כי כולם פה מתאבלים על הצרות שלהם, מתפללים, מתאבלים פה על חורבן הבית, זה בית מקדש מעט, ויותר מזה, כולנו פה באבל, למה? כי בבית כנסת שומעים איפה אני פגום, וזה מצער אותי. איפה אני לא בסדר, וזה מצער אותי. איפה אני צריך תקן, וזה מצער אותי. כמה אני רחוק, וזה מצער אותי. אז אני נכנס לאיזה אבלות, אומר, טוב בוא לבית האבל, טוב לבוא לפה, כי מפה אתה רק תתקדם. זו השעה שלא תשכח, היא שעה שתבנה אותך, היא שעה שתייצב אותך, היא שעה שתלמד אותך. אתה יודע מה זה לארגן שיעור תורה בדור שלנו? בדור של שלמה המלך זה היה להיות עשיר, גדול וחכם. אתה יודע בדור הזה מה זה לארגן שיעור תורה? אתה יודע מה זה בדור הזה אישה תומכת בארגון של זיכוי הרבים ותורה? אחד חוזר בתשובה, רבי דוד, זה שלך ואתה אפילו לא יודע. היה אדם אומר, החפץ חיים עלה לקדוש ברוך הוא לשמיים, הוא היה בטוח הולך להישחט. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הולך תתנקה שבועיים, תבוא אליי. אמר לו שבועיים, אמר לו כן. אמר לו למה? אמר לו בוא תראה מחלקה של 850 נשים ו-650 גברים, 1,500 ילדים יש לך. אמר לו, היו לי רק שתיים. אמר לו, שתיים האלה לא שלך. 1,500 שלך. אמר לו למה? אמר לו, פעם אחת הבאת רב לבית המדרש. והאכלת אותו, באותו חודש לקחת את השכר שלו עליך. אומר לו, ובאותו חודש לקחת אותו עליך, הוא בא בתמורה לבית המדרש. תמכת בו בכולל, הוא בא לתת רעות דורה. אומר, באותו שיעור תורה שהוא נתן, היו כמה אנשים שהתחזקו והשתנו וחזרו בתשובה, ונהיו קרובים וקדושים וטהורים. ומזה נולדו להם ילדים, וילדי ילדים נינים, נכדים ונינים. אומר, וכל 1,500 אלה שלך, וזה רק הולך וגודל בו. ואתה לא יודע מהם בכלל. זה רק את זה לוקחים. בסדר, בוא, תבוא אל בית האבל. אתה יודע למה? כאן, רבי דוד, ילד בן 17, עכשיו, בלוד, איזה 100, 200, 300, לא יודע כמה ילדים ישבו. ילד כזה בא לבית המדרש
בגיל 10, בא לי עכשיו לא אותו ילד, איש היה איתי, בא לי ילד קטן בן 10, 11, 12. אומר לי הרב, אני שומע אותך כל הזמן שומע אותך, איך אני אוהב שאתה מדבר על אמא ובן ועל אמך שימו, בשר בשר חמורים. אני ושלומי, שלשום חוזרים מהר חומה ב-12 ורבע בלילה. עוברים את המחסום, איפה שם, איפה, איך זה נקרא המחסום שתדלקנו שלומי? איפה שחיילים, איך זה נקרא? לא, לא קלנדיה, קלנדיה לא. לא, בדרך מעלה אדום אתה רואה שלך את המחסון, מחסום. חיזמה. אנחנו עוברים במחסום, אנחנו פותחים חלון, חייל אחד מסתכל עלינו, כן, אמרתי, כן, ערב טוב, מה שלומכם? בסדר, החייל שני אומר לי, עכשיו אני, ביום-יום שלי, הפאות שלי קשורות, ואני שם עליהם כיפה, לא, זה בגדי עבודה. אז הוא מסתכל על החייל השני ככה עם הנשק, אומר לי, איך אתה מוכר לי? איך אתה מוכר לי? הוא לא יודע, הוא אומר לי, מה? הרב רונן שואל, אמרתי לו, כן. אומר לי, וואי, איך אני נשמע אותך, אני שומע אותך כל הזמן, אני שומע אותך כל הזמן, הוא אומר לי. אמרתי לו, איזה כיף לשמוע, הוא אומר לי, בדי לך, איך אני אוהב את הבשרם, בשר חמורים, אימך שימו. ואני, בהתלהבות, אמרתי לו, וואי, כפרה עליך, שימחת אותי, אימך שימו! והוא מבסוט, באו לראות למעלה בנשק. איזה שמחה הייתה לי! שלומי חשב כי... אכלתי כדור, איזה שמחה הייתה לי! אתה לא יודע מה שיעור אחד יכול לעשות, רבי דוד. שיעור אחד! ילד בן 9 בא לפה, לבית האבל, לבית כנסת, לסוכת אבלים. ילד בן 9, מה הוא מבין? עכשיו אני אומר, הילד הזה בא אליי, בן 10, 11, נשק אותי. הרב, איך אני מת עליך, איך אני אוהב אותך, הרב, נכנס לאוטו, עוד שנייה הייתי יושב על הברכיים, אמר לי, בוא נשא ביחד. איזה מתוק הילד הזה, עכשיו! תראה מה זה ילד בן 10, אומר לך, אני מבין שהחיים נגמרים מהר. ובבית משתה? ריקודים, חפלות, מסיבת בריכה, רק בנות, רק חרטה, אלכוהול, סמים, בום, בום, ג'וני, טוני, בוני, בית, בום. שם הבן 80, מה הוא חושב? החיים רק מתחילים. החיים שלי רק התחילו. אני צעיר, הוא אומר לך. שם המדומיין, בן 80. פה בבית האבל, בשיעור תורה, בן 10 מבין שנגמר החיים. יש איזה בחור בן 90, בן 90. פגש אלמנה בת 88. רבי דוד שמע את זה. פגש אלמנה בת 88. מה זה מאוהב? עומר, מה זה מאוהב? וואי, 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 מה זה מאוהב? בן 90! וואו, איך הרבי, השתבח שמו, איזה אישה, איזה, זכיתי, זכיתי. לא עובר כמה שניות, פתאום בוכה. מה קרה? לא, זה בוכה. מה קרה? אומר לך, ההורים שלי לא רוצים אותה. בן 90! עוד 5 דקות אתה לא פה! בן 90! איך פגשתי בן 88, אני מאוהב! מה קרה למחשב אתה בוכה? אומר לך, לא, אורים שלי לא מסכימים לי. אתה עוד 10 דקות בה. התגדל והתקדש מרבה. איזה... יש לי שכן גר מולי, לא מולי, מאחוריי. יש לו, חסרה לו עין שיהיה בריא, השם ינקום דמו. השתבר שמו לעד, איזה ואיזה. שיהיה בריא, שיהיה בריא, שיהיה בריא. אני כל פעם רואה אותו. אני שאני רואה אותו, אני 16 שנה גר שם. אותה חולצה 16 שנה. עוד לא, יושן איתה, קם איתה, מתקלח איתה, מתחבס איתה, יוצא איתה. אני יום אחד ראיתי אותו, אני אומר לו, בצחוק, אני אומר לו, עכשיו הוא סטלבטן, כל היום עם עין אחת, מסתכל על כל מה שהוא עובר, אני אומר לו, חלס. אז זה ירן, אין, ירן, אין, עזר אותך. איך חיים פעם אחת, תן לי לענות, מה אתה כל הזמן ככה? אתה מפריע לי? אני אומר לו, תקשיב, תמוני, תקשיב פלוני, אני אוהב אותך. תראה, אתה עם אותה חולצה 16 שנה, תקנה חולצה חדשה. תקשיב, תחיה, אתה עם אותה קלנועית, אתה עם אותו, תחדש. אתה יודע, נכנסתי לך הביתה, נשבע לך, אמרתי, בואי נעד, יש לך, מה חסר? עכשיו אני צחוק עם איתו, למה? זה לא חס שלום, הייתי אומר את זה בחיים לאף אחד בחוץ, בחיים לא, יש לי טקט, חס שלום. אבל הוא שיהיה בריא, היה לי איתו איזה כמה... שיהיה בריא? ואני כזה, אנחנו, הוא זוכר לי ימים של גליץ' ברחבה ונגיחה לחיבור, והוא זוכר לי ימים, אני אומר לו,
תקשיב, פלוני, כפרה עליך, תתחדש. אמר לי, רונן, זה לא ככה, אני לא אגד, אני לא אתה. אני אומר, למה? אני לא מבזבז כסף על בגדים. אני שומר לירה לבנה ליום שחור. אמרת, אתה בן 90, איזה לירה לבנה? איזה לירה לבנה? אתה תקשיב, אתה עוד יומיים בא, תהנה. לא, לא, אני לא, אני לא, אני לא. מה, תהנה? אני אומר לו, תהנה מהחיים. לא, לא. הוא חושב שהוא הולך לחיות עד גיל 1200, והוא צריך להשאיר לירה לבנה ליום שחור. יאללה, הרג אותי. לא, אני לא, יש אנשים. לא, זה לא הקטע של הכסף, זה הקטע של בן אדם, רבי דוד. רבי יצחק, יש בין אנשים שחושבים, אני לא הולך למות. הוא חי בנדמה לי, אני לא אמות. אתה תמות, מאמי. ומאמינים לאט. מאמין שהוא לא ימות, עד שהוא מת. אשדוד, היה לי כיף איתכם. רגע לפני שאני יוצא, אני רוצה להגיד לכם עוד שני דברים קטנים, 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 קטנים. היה רב אחד, קודש קודשים. קודש קודשים. קראו לו רבי אריה לב הלר. בעל קצות החושן. היה לו עוד הרבה ספרים. אבל קצות החושן, למה מזכירים לו תמיד בעל קצות החושן? רבי עובדיה היקר, הוא כתב הרבה ספרים. הרב הקדוש הזה כתב הרבה ספרים. רבי אריה כתב הרבה ספרים. אבל קצות החושן, אתה יודע איך הוא כתב אותו? אתה לא תאמין. רבי אמיר, אתה לא תאמין. עומר, הוא כתב אותו בשיא הקור מינוס 40 מעלות צלזיוס. הקולמוס הדיו קפה. הוא בשביל לכתוב שלוש אותיות, אתה לוקח את הדיו, עושה ככה על הקולמוס, וכותב שלוש אותיות ועוד פעם נקפה. ככה הוא כתב את כל הספר, ועד היום לא שוכחים לו את הספר הזה. והוא אמר, הספר הזה נכתב בדמים. לא שוכחים לו את המאמץ על הספר. רבי אריה לב הלר, בעל קצות החושן, זה לא היה סתם בן אדם. שתבינו, כדי, שתבינו מי היה בן אדם, שמו לו יום אחד גרב, הוא היה כבר זקן, שמו לו גרב, אז הוא צעק, איי! המשמש שלו אמר, וואי וואי, כנראה יש שם איזה קוץ. לקח את הגרב, שם את היד, התחיל ככה לעשות בזה, אין כלום. שם לו פעם שנייה, הוא צעק, איי! הוא אמר, מה, אולי יש נחש, הקרב, משהו, לא יודע מה יש. אמר, טוב, בוא נעשה, בוא נשים את הגרב השנייה של הזוג אולי, לא יודע. שם את הגרב, צועק לו. אומר לו, הרב, הכל בסדר, הוא תחליף לי את הגרביים. הוא החליף. שם לו גרב חדשה. המשמש שלו לקח את הגרב בבוקר, ראה שיש את הטיקט, ממה עשוי הגרב, היה שם כליים. כן, כן, שתי חומרים שאסור, שאסור לחבר ביניהם. שעטנז. תבינו, הוא היה בדרגה כזו גבוהה, כן, הוא היה בדרגה כזו גבוהה, שהוא יכל, הנשמה שלו להרגיש, שעכשיו מלבישים לו גרב עם עבירה. אסור ללבוש שעטנז. זה שתי חומרים שאסור לשים אותם ביחד בגוף. מטמטמים את הדעת, לפי אריה הקדוש, מטמת נפש האדם. אתמול. אותו אחד שאני מספר לכם עליו, היה עומד בוכה לקדוש ברוך הוא, כל יום, ואומר לו, ריבונו של עולם, אני מבקש סליחה! על מה? אם חס ושלום בעולם שלי, מאז שנחתי כאן, החסרתי בעבודה שלך, שנייה. לכן ששאלו את הרב ישראל מסלנטר, רבנו, יש פה את התורם לישיבה הכי גדול, רבנו. הוא התחזק מאוד מהדרשות האחרונות של הרב שהוא הגיע, אבל אין לו הרבה זמן, והוא החליט להתחזק עוד טיפה, והוא החליט לקחת על עצמו 30 דקות ביום שיעור תורה. רק רבנו, יענה לנו, רבנו, מה ילמד? מה ילמד? הלכה? משנה? או גמרא? אמר לרב מסלנטר, כמה זמן יש לצדיק הקדוש העשיר הזה? אמר לו, חצי שעה ביום יש לעשיר. מה הוא רוצה ללמוד? אמר לו, או משנה, או גמרא, או הלכה. אמר לו, שילמד רק מוסר. אמר לו, הרב, סליחה שאני מקשה עליך.
סליחה שאני מקשה עליך. אבל ילמד מוסר ויחלל שבת? ילמד מוסר ולא ידע הלכות? הוא לא ידע אם עכשיו הוא חתך את הירקות במשטח של בשרי, האם הירק בשרי, לא בשרי. הרב, הוא ייפול במלא חטאים, הרב, סליחה שאני... מכילה רבנו, אמר לו, ילמד מוסר, ילמד מוסר ויניח תפילין פה ליד האוזן, כמו הוא, עם מחשימו, מרץ נהדרת. מה, זה לא הלכה, זה לא רבנו, מה? אמר לו, שמעת מה אמרתי לך, ילמד מוסר. אמר לו, רבנו, יענה למה? אמר, כי מתי שילמד חצי שעה מוסר, מבטיח לך אני, שבעקבות חצי שעה של מוסר, הוא יבין כמה הוא חסר בלימוד תורה. והוא ילמד הרבה יותר שעות, וגם להלכה, למשנה ולגמרא הוא יגיע, שילמד מוסר. זה מה שאתם עושים פה כל מי שמזמין שיעורי תורה. מלמדים אנשים מוסר. וזה ערך שאין לו שיעור, רבי דוד. מלצרית מרוויחה 50 שקל בשעה, נהג מונית 100. אדם אחר מרוויח 200, רואה חשבון 300, זה מרוויח 400, רופא שיניים 500, מנתח עיניים 2,000, מנתח לב 20,000, מנתח לב בארצות הברית מרוויח 400,000 דולר. למה אומרת הגמרא, ככל שהפעולה יותר קשה וקריטית, כך גם השכר. מה אתה משווה משכורת של מלצר למשכורת של מנתח לב? אומר, ומה נגיד על מי שמזכה את ישראל ומגדיל תורה? שהוא מנתח את הלבבות של עם ישראל. הוא משנה את הילד הזה לכבד את ההורים שלו. הוא משנה את האדם הזה לכבד את אשתו. הוא משנה את האישה הזאת להיות צנועה ולא פרוצה. הוא משנה את בת ישראל להיות קדושה וטהורה ולא טמאה. זה לא מנתח לב. זה מנתח נשמות, לב, עיניים. זה מנתח גוף ונשמה. לא רק בעולם הזה. אתה יכול להיות מניתוח לב ביוסטון, 400,000 דולר. אתה שנה תחיה עם הלב, תמות. אבל מי שמחזיר אותך בתשובה, מי שמתעסק בהחזרה בתשובה, זה מנתח לב הכי גדול. זה מנתח את הלב של האדם מטה ואת הלב שלו למעלה. זה לב טהור, ברע לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. דוד המלך חלם להיות מזכה הרבים. אז אתה לא יודע לדבר. אז תביא מישהו שידבר כמו שאתה עושה. אז אתה לא יודע להסביר, תביא מישהו שיסביר. אז אתה מתבייש להגיד, תביא מישהו שיגיד. ואתה הופך להיות שותף, שותף מלא, בכל מה שהארגון הזה עושה. כל מי שמשקיע בארגון הזה, בין זמן, בין כסף, בין ממון, בין תלב, בין עצה, בין אגורה, כל מה שעם ישראל משתנה ונהיה טוב יותר מהבית אבל שנפגשים פה, מהשיעורי תורה האלה. למה זה נקרא בית אבל? כי הופך לך שיעור תורה להפוך לך במוח שכל מה שאתה עושה, חוץ מתורה, הכל אבל אבלים. זה בית אבל. הבנו את זה? הגאון מווילנה, בזה אני מסיים. הגאון מווילנה, רבי עובדיה היה אומר בדרשה שלו, כל משכורת שאקבל, חומש אשאיר לעצמי ואת היתר אתרום. התלמידים שתאמרו לו רבנו, עד כאן. בהכל אתה גאון, בהכל אתה צודק, אבל מה זה? מה זה, תקבל 1,000 שקל, 200 לעצמך, 800 לאחרים? זה נגד הגמרא. אמר להם, מה כתוב שם? אמרו לו, רבנו, אתה גאון, אתה קדוש, מעידים עליך שאתה גאון הגאונים קודש הקודשים. רבנו יודע מה כתוב שם. אמרנו, מה כתוב שם? כתוב, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש, כפל, פעמיים כתוב. אומר, נכון? ככה כתוב. המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. רבנו, ואתה אמרת הפוך. אומר, מה אני אמרתי? אתה אמרת... שהחומש אתה משאיר לעצמך ואת היתר נותן, אומר לו, נכון? אבל זה נגד הגמרא, רבנו. אמר להם, תבואו מחר, תחשבו עד מחר. חזרו, אמרו לו, רבנו, אנחנו לא גאונים כמו הרב, הרב יסביר. אנחנו כבר חושבים, אולי הרב לא חס ושלום. אמר להם, תקשיבו צדיקים שלי. אם יש לי 1,000 שקל, עזרתי לרבי דוד ב-200, כמה נשאר לי? 800? נשאר לי 200. כי ה-800 שהשארתי לעצמי, הם לא שלי. בזבזתי אותם על עצמי, זה הלך לפח. אבל ה-200 שהשארתי לך, הם תמיד יישארו שלי. אומר הגאון מווילנה, תראה מה כתוב. הגמרא, דעו לכם, התורה שלנו זה לא סתם. כשהתורה כותבת משהו, יש לזה משמעות. שסתם כתוב בגמרא, תדעו לכם, סתם כתוב בגמרא, מצווה, לא כתוב על מה המצווה. כתוב מצווה. סתם מצווה כתוב, זה צדקה. ושסתם כתוב עבירה, בגמרא, עבירה, עשה עבירה, עבר עבירה, לא כתוב על מה. עבירה,
זה נפל בעריות. סתם ככה כתוב, זה עריות. אומר גאון מוילנה, שאתם קוראים את הגמרא, תקראו אותה נכון. כתוב, המבזבז על יבזבז. אם לעשות צדקה ולתת מעשרות זה בזבוז, אתה צודק, תן רק 20. אבל אם אתה מבין שלעזור לאחרים, לעשות צדקה, לזכות את הרבים, לעשות דברים טובים, זה נכון, זה לא לבזבז, מותר לך גם 90% לתת. מה כתוב? המבזבז, אני נקרא המבזבז, אני אבזבז. הרי שאני אומר בזבוז, מה זה? שאתה אומר לך, אני אומר לך עכשיו, כל השיעור הזה, מה היה? בזבוז זמן, נכון? זה אומר, מה זה בזבוז זמן? מותר לבזבז את הזמן, אסור? בזבוז דבר שלילי. אומרת התורה, המבזבז, אל יבזבז. אם אתה נותן חומש ואתה אומר, בזבזתי עכשיו, נתתי לו 20 מתוך 100. הלכו ה-20 שלי, אתה צודק, אל תיתן יותר מ-20 שלא תמות. אבל אם אתה נותן, ואתה יודע, לא בזבזתי, נתתי את זה כי מה שנתתי הוא שלי, זה לא בזבוז. מותר לך גם לתת 95%. זה אומר הגאון מוילנה. אם אתה עושה שיעור תורה ואתה אומר, מה, כמה השקעתי, מה? דע לך, כל שקל שהשקעת ואתה לא מצטער, ואתה מבין, יש לזה ערך, יש לזה מצלמות, יש לזה צלם, יש לזה עורך, יש לזה לייבר, יש לזה הוצאות, יש לזה סימקארד, יש לזה כביש 6, יש לזה דלקים, יש לזה מלא הוצאות. ואתה מבין, בואי נעשתי עכשיו שיעור תורה שמופץ למאות אלפים ועשרות אלפים. וזה עוד הולך אחר כך חתיכות וכל מיני שיעורים ותקצירים ווואטסאפים ומעבירים, והעברה שבוצעה יותר מדי ואי אפשר יותר להעביר מפעם אחת מרוב שהוא עברה. זה לא בזבזת. זה בזכותך אנשים חזרו. בזכותך אנשים יותר לא יתבזבזו ואת הזמן לא יבזבזו. זה בזכותך. לכן דעו לכם. יש חיסון יומי, אבל החיסון הבריא, לא החיסון שרוצח אנשים, החיסון הבריא, והחיסון הוא שיעור תורה. אתם קיימתם את זה. אחרי השיעור הזה, שלא נצטער על הזמן בעולם שבזבזנו. וכל מה שעשינו, תמיד שזה יהיה לשם מצווה. לשם מצווה. לשם מצווה. הכל לשם מצווה. אתה נוסע בדרך, אתה יכול לשמוע מוזיקה. נכון שאתה נוסע למצווה, אשריך. אתה יכול להרוויח פי 10, אם תשים שיעור תורה ברקע. אם דבר עם איזה ילדה שעכשיו עושה הפלה. איזה ארגון שלנו עושה? 50 פעם ביום. 50 פעם ביום. אישה חכמה, צריכה לשמוח, בעלי מתעסק בקודש. למה? לפחות הזמן שלו הולך לא לבטלה. הולך לדברים טובים. וזה מה שאנחנו עושים כל לילה, כל לילה, פעמיים, שלוש ביום. נכון, עכשיו אנחנו הולכים לישון עכשיו, עייפים! אבל ממה אתה עייף? מעבירות? זה יהיה לחובתך, זה לא לזכותך. אתה עייף ממצוות? זה יישאר שלך לנצח. זה השיעור היום. קהל קדוש, אשדוד. שהשיעור הזה, בעזרת השם, רגע לפני שאני אקח, אקריא פה את הקדשות, קהל קדוש ככה. מי שרוצה בעזרת השם לרכוש את הספר של האמא והבן, ספר לילדים ונערים, ספר למשפחה, לבתי ספר, לגנים, לכל בית, מתנה יפה לחגי תשרי, המתנה הכי יפה. במילה, מתנה הכי יפה. מי שרוצה לרכוש את זה במכירה מוקדמת שיגיע לו שבוע לפני החגים, נשאר לנגלה הראשונה, נשאר 140 ספרים או 150 ספרים. מי שרוצה לרכוש, מוזמן עכשיו לרכוש בטלפון שאני אתן לכם, ותשלחו הודעה לרכישה וישלחו לכם קישור לרכישה ב-050-90-80-989. זה ספר על האמא והבן, על האמא בלי העין, ספר לילדים עם הבנה אחת שאמא יש רק אחת. אז מי שרוצה, במספר שהבאתי 050-90-80-989 יכול להתקשר. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לזכות ישראל או להיות חלק מהארגון, להיות חלק מהדבר הזה שנקרא אמונתך בלילות, לתת לאנשים בחושך, בקושי, להמשיך להאמין, להחזיק, לעמוד על הרגליים, ולצאת את דרך חדשה, מאפלה לאורה, יכול להתקשר את איפה שניתן לו, להיות חלק מהארגון, באמת, להיות חלק מאיתנו, בין בהזמנת שיעורים, בין בתמיכה, בכל דרך, ב-052-977-1033 דרך אבי אברהם. מי שרוצה לקבל את השיעורים שלנו, מתי יהיו, איפה יהיו, אשדוד נראה לי בעוד שבוע, שבועיים, אני עוד פעם פה. מי שרוצה לקבל עדכונים, מתי נהיה, איפה נהיה, כתובות, פלקטים, שיעור שיוצא, לייב שיהיה, כל עדכון ב-050-63-6363.
2-2-2-6-3, לכו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. כל השיעור הזה הוא להצלחת רבי יצחק ריחלי ומשפחתו, רבי דוד דברשווילי ומשפחתו, ולרפואה שלמה של רבקה בת שבע קריחלי, קלרה בת שרה בחר, ולמשמעת מרדכי בן לה קריחלי, ולאיליאר בן דוד הנולד בן מאירי. קהל קדוש, שלשום היה שיעור בהר חומה, לא ידעתי מי המזמין של השיעור, לא אמרו לי מי המזמין של השיעור, חיפשתי את המזמין של השיעור, היה פתק לידי, אז הקראתי שזה מזמיני השיעור, מתברר שמי שהקראתי, זה היה כל הסעודה שהייתה וכל האוכל לעילוי נשמת הסבתא שלהם. אבל תיקון טעות, אני אדם, בן אדם, אני טועה לפעמים, אני טועה הרבה, ואני בן אדם. לא ידעתי של מי השיעור ומי הזמין את השיעור. זאת שהזמין השיעור, מרים הצדיקה, הקדושה והתאורה. עברה באותו יום ניתוח בברך, נפלה מאיזה משהו, עברה ניתוח, היא לא הייתה. שאלתי מי מזמין של השיעור, אף אחד לא ענה. זה המקום להגיד לה תודה על הזמנת השיעור בהר חומה. שלא היה שם מקום אחד לשבת. היה שיעור מדהים, והשיעור הזה הוא שלה, בזכותה, לרפואתה, ולמען כל מי שחפץ ליבה, ושהשיעור הזה יהיה למענה, שיתגשמו כל משאלות ליבה, לטובה, אמן. מיריה, מכאן אני מבקש סליחה ומחילה, ומודה לך על הזמנת השיעור. ירבו כמותך בישראל, שאפילו מילה לא אמרת, וזה המקום לתקן את מה שטעינו. קלרה בצרה? קלרה בצרה ניתוח לב פתוח, שם ירפא אותה רפואה וחיים, אמן ואמן. קהל קדוש, עובדיה, שמחתי לראות אותך בשיעור שלי, להכיר אותך. אבא של שלושת הבנים המתוקים האלה, מדבש, אחד לא כאן, אני אטפל בו על זה שהוא לא פה, אני מבטיח לך. אני אדאג שהוא יראה את השיעור ויצטער שהוא לא היה פה, אבל זה עליי. זה עליי, בעזרת השם. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. תודה רבה בנות שהייתם צדיקות החיות שלי. אחים שלי, התחזקנו קצת? התחזקנו? שתבח שם מולד. קהל קדוש אשדוד, שבת שלום ומבורך. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך באים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.